2012. מבחינת מספרי ניתוחים ברמב"ם, ניתוחי לב, באופן כלי, סך הכל ניתוחי לב, עברנו השנה את ה-600 ניתוחים, ולפי הפתיחה של שנת 2013, כנראה שאנחנו ממשיכים וגודלים, העומס על המחלקה הוא מאוד גדול. העיגול הגדול זה השנה, העיגול הקטן זה שנה שעברה, בסך הכל אין הבדלים משמעותיים, קצת עלייה במספרי ניתוחי המסתמים, עלייה די משמעותית נראה אחר כך בניתוחי ה-V האורכים, שזה הנושא שלנו, וגם, או נגיד יציבות בנושא הטאבי. מבחינת הפניות, דווקא רמב"ם השנה עלו יותר מ-57%, כמעט 68% מהניתוחים הגיעו מרמב"ם, וזה לא שנהריה ובני ציון קטנו, זה פשוט בעיקר המספרים של רמב"ם עלו, וכל הכבוד להם על כך. אנחנו, כמו שאתם רואים, אנחנו מגיעים חולים מכל בתי החולים בצפון על בסיס יומי. אשפוז ממוצע במחלקה הוא יציב מאוד בארבע שנים האחרונות, בסביבות 10 ימים. אשפוז אחרי ניתוח מעקפים מאוד קצר, לפעמים אפילו קצר מדי, קצת מושפע מהעומס ומכך שהמחלקה מלאה. קשה מאוד, או לא צריך, אני חושב, לרדת מ6 ימים אחרי ניתוח מעקפים ממוצע. זה כולל אנשים מאוד מבוגרים וחולים מאוד מורכבים. אז זה מספרים שאפילו קצת קטנים מדי לטעמי. מבחינת שיעורי התמותה אפשר לראות בשנים האחרונות, רק להראות הסיכום של היורוסקור של החולים שניתחנו בשנת 2012, 2009, זאת אומרת הצפי של החולים שלנו לפי הסטטיסטיקות האירופאיות למות אחרי הניתוח הוא גבוה הרבה יותר ממה שקרה. זה מראה בעיקר על מורכבות החולים, וכולנו כאן יודעים, אנחנו מנתחים כאן ברמב"ם חולים מאוד מאוד קשים ומאוד מורכבים. מספרי ניתוחי האורטה עברו את ה-27, הגענו ל-27 ניתוחים בשנה שעברה. את השנה הזאת התחלנו בסערה עם 3 האורטות רק השבוע, ובסך הכל כבר 6 בחודש וחצי. רק ניתוחי ה-V האורכים, המספרים גדלים. סך הכל תמותה אחרי ניתוחי ה-V האורכים 8%, אחרי ניתוחי אנוריזמה 3%, זה בעצם חולה אחת מאוד מאוד מבוגרת שהגיעה לניתוח קורונרי והאורטה, אבל בעצם התוצאות של ניתוחי אנוריזמה הן מאוד טובות, והסיכון להחלפת האורטה לאיש שלא מגיע בתנאי דיסקציה, לצאת בחיים מאוד מאוד גבוהים, דומים לניתוחי לב רגילים היום. סליחה. לעומת זאת, חולי הדיסקציה, שעליהם נדבר גם היום, זה חולים קשים, שחלקם מגיעים, תרתי משמע, מתים לחדר ניתוח, ואנחנו בהחייאות מכניסים את כולם לניתוח, לא מוותרים, אבל בהתאם גם התוצאות, לפעמים זה מצליח ולא תמיד. התפלגות הגילאים, אנחנו רואים שאנחנו מנתחים כאן גם תינוקות מתחת לגיל שנה, ועד חולים שהם מבוגרים מגיל 85. אני לא יכול להפסיק להתרגש מהמחלקה החדשה. ככה זה לפני שנכנסנו, בנו לנו מחלקה יפהפייה בקומה השישית על שטח מאוד גדול, גדלנו ל-26 מיטות, גלייה של 30%, זה לא מספיק לנו, והמצגת גם נתקעה. אוקיי. זה כשזה נראה ריק, יפה מאוד וריק, לפני שנכנסנו, רחב, גדול, יחידה לטיפול נמרץ. חדר האוכל של הצוות עם נוף לים, של המשפחות והחולים. חגגנו לפני קצת יותר משנה, חתכנו את הסרט ונכנסנו למחלקה החדשה, וככה זה נראה היום. בדרך כלל זה נראה אפילו יותר עמוס, המחלקה מאוד צפופה, מלאה. אנחנו ברוב חלקים גדולים מהימים, כולל עכשיו כמובן, ב-100% תפוסה, ומחזיקים עוד חולים במקומות אחרים, אבל זה עובד מאוד יפה. התכנון שעשינו עם כל אנשי הצוות, עובד מאוד יפה, ואנחנו מאוד נהנים. זה אנחנו בחדר הסמינרים שלנו, שבעת הבוקר. עשינו הרבה מאוד אירועים, כנסים, נסיעות, דוקטור קרצמן, אזרבייג'אן, מרוץ חיפה, טיול בחיפה, ארוחות ערב, פרדות מאנשים, הרבה מאוד אירועים, זה רק דוגמאות עם הצוות שלנו. הרבה אירועים פנימיים שהצוות הסיעודי שלנו, כאן נטלי ארגנה יום חשיבה חיובית,
ולמטה, זה למטה, ולמעלה זה מלגות. אנשי הצוות שלנו, הסיעודי, קיבלו אחוז מלגות שקרוב ל-90%, כמעט כולם קיבלו מלגות הצטיינות ומימון של חלק מהלימודים. עשינו השנה מבצע שנראה פשוט ומורכב, בצד ימין זה המשאבות מזרק החדשות, עברנו למערכת מאוד מתקדמת, כל החולים מקבלים במערך מסודר את את התרופות דרך משאבות מזרק ממוחשבות. זה נראה פשוט, אבל זה תהליך מורכב בהובלתו של דוקטור זיסר ועיסה מהטיפול נמרץ שלנו, והתוצאה הסופית זה שהחולים מקבלים פחות נוזלים מיותרים, ועברנו כולנו לדבר במיל אקוויוולנטים, כי זה הצג, ורופאים מבינים את החשיבות. באמת צעד חשוב, עלה לנו הרבה משאבים של כסף, הרבה משאבים של אנשים, אבל זה עובד מצוין יום-יום, וזה משפר את הטיפול שלנו. אנחנו עושים יחסית הרבה מחקרים קליניים ובסיסיים, זה רק רשימה אפילו לא מלאה, סטודנטים עושים עבודות גמר, המתמחים כולם עושים מחקרים, ורק להדגים את היתרון שיש לחולים, זה מחקר קליני שעושים אצלנו ובציריך על קנולה מיוחדת ששואבת את החלקיקים שעלולים לעוף למוח של החולה, וזה מה שיצא מהאבי הארוכים של החולה הראשונה, זה נשאב לתוך המערכת המתקדמת, עוד במקום ללכת לאבי הארוכים, אולי למוח, אולי לשאר הגוף. אז זה רק דוגמה שגם החולים נהנים מהמחקרים שאנחנו עושים. כולם כבר ציינו, אבל אני חושב שהעיתון הזה שיש לכם בתיק הוא פשוט סופר. באמת, זה עבודה יפה מאוד של מיכל וקרן, שפשוט מרימות כבר פעם, שנה שלישית, עיתון ברמה גבוהה. אז כל הכבוד בניתוחי לב, באמת הדברים מתחילים בשטח, אנחנו רק מנסים לא לעצור. אני רוצה להודות להנהלת בית החולים על כל התמיכה, לכל מי שעזר בארגון של היום הזה, הרבה עבודה. זה לא חברת כנסים, זה הרבה עבודה של אסתי, מיכל, משה כמובן, רוני, הרבה מאוד עבודה, יעל, הרבה מאוד מאוד עבודה שהיום הזה יהיה מאורגן כל כך יפה ויצליח. אני רוצה להודות לחברות שהדוכנים של רובם כאן בחוץ, שתמכו כספית בכנס הזה, ואפשרו, יש לי את טלפון מבני ציון, יש כאן מנתח לב חוץ ממני? אז עוד שנייה אני אתקשר אליהם. ותודה רבה לחברות, זה עוזר לנו מאוד, זה סכומים לא גדולים, וביחד זה מרכיב כנס מאוד איכותי. אלה הרופאים הבכירים שמנתחים את החולים, הם עכשיו לא פה, הם בחדר ניתוח או במחלקה מטפלים בחולים, חוץ מדוקטור בראל. ואני שמח מאוד שאם הכל ילך כשורה, דוקטור קארי שנמצא כאן איתנו, הגיע ליום הזה במיוחד מפינלנד, הצטרף אלינו כמנתח הלב החמישי או הרביעי למחלקה, איש בכיר, מנהל מחלקה בפינלנד שמצטרף ממאי או יוני להיות רופא בכיר כאן במחלקה, והוא ילווה את דוקטור קרצמן שכאן בצד ימין, שבעצם הוא בפנסיה, השארנו אותו עוד שנה, הוא כבר חצי שנה בפנסיה, עובד איתנו, ודוקטור קארי בחפיפה איתו בעצם יחליף אותו ויהיה הנדבך הרביעי למחלקה שלנו, איש חזק מאוד כירורגית וגם אנושית. זה הצוות של המתמחים, יש לנו נבחרת, הצטרף אלינו צבי פלד מימין למעלה, זיו בקרמן, לירן שני, מיכל פרטוק, והצטרף הרביעי, באמת נבחרת אמיתית, יש לנו צרות טובות, עומדים בתור היום שלושה מועמדים להיכנס בעוד שנה וחצי למחלקה, ואני רק צריך לבחור, ומועמדים טובים קשה לבחור. והבסיס, רופא הבית, דוקטור בנסמן, בלה ונטליה. זה הצוות הסיעודי, זה הנשק הסודי, כבר לא כל כך סודי, כולם יודעים, זה באמת הצוות שעושה את העבודה בראשותה של משה, מימין למעלה, עושים את העבודה האמיתית, קשה מאוד, יש לנו חודש אחרון, המחלקה בעומס מאוד מאוד כבד של ניתוחים ושל חולים קשים, והם נושאים בנטל, לא פשוט, וכל הכבוד להם, מעבר לכל הימי ארגון בסוף, לעמוד מול החולים והמשפחות, וזו עבודה מאוד יפה, ואני אקבל עליהם תשבחות כל הזמן. הצוות הזה הוא גדול, יש גם חוקרים, מתנדבים,
מזכירות, יעל ואסתי כבר הזכרתי, עובדת סוציאלית, יש כוח עזר, דיאטני, צוות מאוד גדול, פיזיותרפיסטית, צוות מאוד מאוד גדול שעובד איתנו ועוזר לנו. מפעילי מכונת לב ריאה, גדלו לרביעייה, יבגני הצטרף רסמית השנה, אחרי הכשרה של שנתיים אצלנו, ואנחנו כבר מתחילים להכשיר את החמישי, את הדור הבא. צוות המרדימים, שימו לב שזו אותה תמונה של דוקטור זיסר, הוא פשוט לא כל כך אוהב להצטלם, אז השארתי את אותה תמונה, ועם צוות, חלק מהם הזדקנו מאז הצילום, אבל זה הצוות המרדימים שלנו. והצוות הסיעודי, יעל, רוזליה, שאני אזכיר בנושא אבי האורקים, שמגיעה כאן בלילות גם כשהיא לא כוננית, ועוזרים לנו מאוד, צוות סיעודי חזק מאוד, הם כאמור, חלקם לא פה כי יש ניתוח לצערנו, אבל הוא ניתוח שאמור להסתיים עוד איזה שעה, ואז הם יצטרפו אלינו, אני מקווה. זהו, אז זה אגב תמונה של האירוע האחרון שעשינו, נטיות עם המשפחות כאן בקרמל, ואני שמח עכשיו להזמין את המרצה הראשון, פרופסור יורם אגמון. תודה רבה.